טוב, אז גם מאיה וגם דקלה דיברו איתכם על AI, ואמרו שיש לזה היבטים שונים בתחום של ה-AI, ובין היתר הזכירו גם את הסיכונים, את הסיכונים המשפטיים, את הסיכונים האחרים שנלווים לתוך האירוע הזה, ואני רוצה לדבר איתכם על מושג שאתם הולכים לשמוע הרבה מאוד בשנים הקרובות, והמושג הזה נקרא safe enough. היום, כשאנחנו מנתחים את התפיסות העולמיות ומה שקורה לנו בארצות הברית, באירופה, בהרבה מאוד גופים נוספים, אנחנו יודעים לבוא ולהגיד שאתם, המנהלים ואנשי הטכנולוגיה, בסופו של יום, כאשר יהיה אירוע סייבר משמעותי בארגון שלכם, ובשנים האחרונות עברנו לא מעט, כמי שנעלה לא מעט אירועי סייבר בשנים האחרונות, ביניהם גם כאלה שהיו מאוד משמעותיים, כמו אטרף וכדומה, אני יכולה לבוא ולהגיד לכם שהמדיניות הנתפסת, היא תהיה safe enough. ועל זה אנחנו נדבר וקצת נכיר ונחביר קצת יותר במילים, ונבין איך זה בדיוק עובד. אז אני לא אחדש לכם, כשאני אגיד שאירוע סייבר למעשה, זה לא אירוע שאנחנו חוששים אם הוא יקרה או לא, אנחנו כבר יודעים לבוא ולהגיד שזה רק עניין של זמן, אירוע סייבר יקרה. מה שאנחנו צריכים לקחת בחשבון זה מהי האסטרטגיית פעולה שאנחנו צריכים לעבוד איתה, והאסטרטגיית הפעולה כאשר אנחנו מדברים על אירוע היא אסטרטגיה של safe enough, של בטוחים מספיק, ועוד רגע נראה איך זה מגיע לידינו גם בפסיקה. ולכן אני רוצה לקחת אתכם לזווית מאוד מאוד שונה על האופן שבו אתם מסתכלים על אירוע סייבר ועל איך מנהלים את האירוע, כי ישנה נטייה לחשוב שאירוע סייבר הוא אירוע טכנולוגי. ואני רוצה ככה לבוא ולשבור את הפרדיגמה הזאת ולהגיד לכם שאירוע סייבר מתחיל בטכנולוגיה, אבל במהותו הוא אירוע ניהולי, כמו כל ניהול משבר אחר שיש לנו בארגון, שאתם חווים ומכירים, והמנהלים הוותיקים חוו לא מעט משברים, גם האירוע הזה הוא אירוע ניהולי, משברי, וצריך להתייחס אליו בכל האספקטים, כשאנחנו מסתכלים על אירוע ניהולי משברי. ההבנה הזאת למעשה תעזור לכל השחקנים במגרש, גם למנהלים וגם לאנשי הטכנולוגיה, להבין איך הכל עובד ביחד, איך האורגן הזה צריך לנגן בצורה סדורה. אז כשאני מסתכלת על היום שאחרי האירוע, ואני אומרת, מה יכריע את האירוע? כי אחרי שאנשי הטכנולוגיה ילכו, וצוות ה-IR שעשה עבודה נהדרת, יסיים את העבודה שלו, והמערכות הטכנולוגיות יחזרו לעבוד בצורה מצוינת. האם האירוע הזה ימשיך וישרוד? ההמשכיות העסקית היא בסופו של דבר נקודת המבט, שכשאנחנו מסתכלים על זה בנקודת מבט ניהולית של משבר, סיכון ומשבר וניהול סיכונים, אנחנו צריכים להסתכל לנקודת המבט האחרונה, והיא היכולת שלנו להמשכיות עסקית. וכשאנחנו מדברים על המשכיות עסקית, אנחנו צריכים להסתכל על כל האדוות שמשאיר האירוע הזה. אז קודם כל אמרנו, הוא אירוע ניהולי שמתחיל במחלקה הטכנולוגית, אבל הוא משפיע על כל יתר המחלקות שלנו בארגון. ההשפעה שלו היא השפעה דרמטית גם על המוניטין, גם על הפיננסים, גם על הקניין הרוחני וגם על הפרטיות. ואם דיברנו על אימוץ טכנולוגיות חדשות, אז אנחנו כבר רואים שממש לאחרונה סמסונג התחילה להוציא רגולציה פנימית על איך היא משתמשת ב-AI, כי כשהסמנכ"ל מעלה את סיכום הישיבה ומבקש להוציא משימות, הבינו שיש פה בעיה, וכשאחד מאנשי הפיתוח מעלה קוד לתוך המערכת ומבקש שהיא תערוך לו תיקון, המערכת הבינה שיש פה בעיה, כי הדבר הזה הוא הפתח למשבר הבא, וחלק מאותו ניהול סיכונים שצריך לעשות, על מנת לנהל את המשבר הבא כמו שצריך, הוא בדיוק הסוגיה הזו. אבל הסוגיה שאני רוצה להתמקד עליה יותר, היא החשיפה המשפטית. כי מה שיכריע את האירוע בסופו של תהליך, זה עד כמה הארגון יצליח לעמוד בפני החשיפה המשפטית הרחבה שאירוע בסדר גודל כזה עושה, ואני יכולה לקחת אתכם לכל תחומי המשפט כשאני אומרת את זה, החל מתחום של קניין רוחני והפרת פטנטים שיוצאים, חלה בהיבטים של פרטיות, חלה בהיבטים של לקוחות או של ספקים וכל הסדרים הפיננסיים מולם, חוזים ועוד הרבה מאוד
גופים שנפגעים מתוך האירוע הזה, ויכולים למעשה לחזור לנו כסוג של ריבאונד בתביעות כאלה ואחרות, ואנחנו נדבר איזה תביעות אלינו לתוך הארגון, מה שבהכרח ישפיע האם אנחנו בסופו של יום נצליח להתאושש מהאירוע הטכנולוגי, וגם מהגל המשפטי או הצונמי המשפטי שיגיע אחריו. כי אם אנחנו מסתכלים לדוגמה על אירוע שירביט, את הטכנולוגיה היא ניצחה. את המשפט היא לא ניצחה. ובגלל זה היא נמכרה ב-30% מערכה, וזה משהו שכדאי ככה להכיר. אז כשאנחנו בודקים מגמות ורואים מה קורה בעולם, אני מניחה שחלק מהנתונים אתם מכירים וחלק לא, אני רוצה לחשוף אתכם לכמה דברים מאוד מעניינים. אז במשפט יש לנו כמה חזיתות, ואני אתחיל מהחזית האזרחית. המשפט האזרחי מסתכם בכסף, הארגון סביר להניח יצטרך לשלם לא מעט, ואת זה אנחנו כבר מכירים. תביעות ייצוגיות, ארגונים גדולים בעולם משלמים מיליוני דולרים כפיצוי לנפגעים במסגרת אירוע שכזה, חברות מאוד גדולות יכולות לשרוד אירוע כזה, חברות יותר קטנות התקשו מאוד לשרוד אירוע כזה, ואני אפתח סוגריים ואני אומר, אם נאמץ אסטרטגיה של safe enough, שאני אגיע אליה עוד מעט, אנחנו נצמצם את כמות התביעות שיכולות להיות לנו במישור הזה. אז את התביעה האזרחית אתם מכירים, ותנו לי לחשוף אתכם למשהו שאני בטוחה שרובכם לא מכירים, כי זאת ממש מגמה של החודשים האחרונים, שאנחנו הולכים ורואים איך היא מתעצמת בעולם. ובית המשפט בפינלנד גזר 3 חודשי מאסר על מנכ״ל של חברה, בעקבות הפרה של המחויבות שלו לשמור על המידע. תסתכלו, בשל שמירה לקוי על מידע רגיש, המנכ״ל עצמו קיבל 3 חודשים מאסר על תנאי, ואנחנו מאוד אוהבים להיות עדכניים, ולכן המצגת שלי הותקנה אפילו היום, כי היום יצא לנו פסיקה נוספת. מנכ״ל חברה נוספת שוב נאשם ונגזרו עליו 3 חודשי מאסר על תנאי, על כך שבהיותו מנכ״ל לא שמר על מידע רגיש, ולמעשה חשף את המידע הרגיש בארגון, וזאת בשורה. כי כשאנחנו מגיעים למישור הפלילי, אנחנו נמצאים במגרש אחר לגמרי, ואני יכולה לומר לכם שאנחנו בצעדי ענק כבר שם. זאת אומרת, ארצות הברית קורה, אירופה קורה. זה רק עניין של זמן עד שזה יגיע אלינו לישראל. ולכל זה, אני מוסיפה את החובות הרגולטוריות, שכל הזמן הולכות ומתעדכנות ונוספות ומתחדשות, ואתם יכולים לראות ככה רשימה חלקית של הדברים הללו, חלק מהם כבר נכנסו לתוקף וחלק מהם עוד לא נכנסו לתוקף, אבל תשימו לב מה מחכה לנו, וזה בנוסף לעדכון ה-GDPR שהיה לא מזמן, וזה בנוסף לעובדה שאנחנו בתהליכי חקיקה של תיקון 14, ואנחנו נראה עוד תיקונים נוספים לחוק הזה, אז הרגולציה הולכת ומחמירה איתנו ומתקדמת איתנו כמנהלים, ואיך אנחנו הולכים להתנהל בתוך האירוע הזה. וחשוב לי לומר משהו. כשאני מדברת על נושאי משרה, כשאני מדברת על מנהלים, אז אני כבר רואה את כל הסיסויים ואת כל המנהלים היותר זוטרים הולכים לאחור ויושבים בשקט ואומרים, זה לא נוגע אליי. חברים, זה נוגע אליכם. אם אתם תכירו את ההגדרה המשפטית למי הוא נושא משרה בארגון, אתם תבינו שכשמדובר באירוע סייבר, מנהל הטכנולוגיות לגמרי בתוך התמונה. הסיסו גם הוא יכול להיות בתוך התמונה, גם במסגרת תביעה, וצריך לראות איך הדבר הזה קורה במדינות אחרות בעולם. ואם המפתחים חשבו שהם נפרדו מהרגולציה, ועבורם הדבר הזה הוא פחות חשוב, אז הנה, ממש לפני יומיים, האיחוד האירופי מפרסם טיוטת חוק, שבא ואומרת, אתם המפתחים שמפתחים תוכנות, תיסו באחריות אישית, אם תהיה פרצה, אם יהיה בקדור, אם משהו לא יעבוד כמו שצריך בתוך המערכות שאתם עצמכם מפתחים. אז מאיפה מתחילים ואיפה זה נגמר, זאת שאלה מצוינת. אבל מה שאני רוצה לבוא ולתת לכם ככה בזמן המאוד מאוד קצר שיש לי איתכם, זה קצת הסבר על העניין הזה של איך אתם מגינים על עצמכם. אז תיאוריית ההגנה המרכזית היא נקראת שיקול הדעת העסקי, היא מוכרת לנו מאוד כאשר אנחנו מדברים על דירקטורים ועל נושאי משרה אחרים, וגם היא
מיוחסת גם לדבר הזה שאנחנו נמצאים בו, וגם לאירוע הזה, של אירוע סייבר, ולמעשה מה שהיא אומרת, זה שמנהל, שיפעל בתום לב, באופן מיודע, וללא ניגוד עניינים, יכול לטעון לאיזושהי חזקת חפות מסוימת, בתהליכים האחרים שהצגתי קודם. כלל שיקול הדעת העסקי אומץ בישראל, למרות שזה כלל אמריקאי, אבל קצת קורסם בפסיקה, אנחנו עוד נראה עד כמה הוא יעמוד לנו, אבל בגדול היום זה הכלי היחיד שאנחנו יכולים לדבר עליו, כמשהו שנותן איזושהי חזקת הגנה, כמעט לכל השחקנים במגרש הטכנולוגי, כי הרגולציה לא מפותחת מספיק כדי לבוא ולהגיד מי כן, מי לא ומתי. וזה חלק מהדברים שאנחנו נרצה לחקור ביחד במכון, ולהבין ולהבנות ולעשות את זה באופן שיטתי יותר. אז נכון להיום האסטרטגיה היא safe enough, או מה שאתם מכירים גם כן במושג קצת יותר שגור היום, הסבירות. אם אני באה וככה מצמצמת את זה, אז אני אומר כך, אם אני אפעל באסטרטגיה של safe enough, אני למעשה יצמצם חבות אישית של נושא משרה, אני אקטין סיכויים לתביעה ייצוגית, ואני, יש לנו כנס שלם בחודש הבא שעוסק בכל ההיבטים של נושא משרה והמשמעויות, בין היתר נדבר גם על תביעות ייצוגיות ואיך התהליך הזה עובד. אנחנו נעמוד יותר בכיסוי הביטוחי, ואני לא מדברת על ביטוחי סייבר, אני מדברת על ביטוחי נושא משרה, ואנחנו נקטין חבות פלילית של מנהלים. הבטחתי לילה שאני אקצר, ולכן אני מדברת מאוד מהר, ונוגעת בדברים מאוד מאוד מלמעלה, אבל אני מבטיחה שיהיה לזה הליך של המשך, ואתם עוד תשמעו ותקראו חומרים נוספים בעניין. בפתח דבריי, אמרתי שמאוד היה חשוב לי לפתוח את אירועי המחקר שלנו בכנס של נשים, מתוך תפיסת עולם, ותפיסת העולם היא אומרת שנשים חושבות אחרת. אז לרוב, כשגברים אומרים שנשים חושבות אחרת, זה דבר הפחות מחמיא. אבל החשיבה הזאת היא חשיבה מאוד מאוד שונה, ואני חושבת שאילל דיבר על זה קצת בדברי פתיחה שלו, ותהילה, אל תרגיע אותי על זה, אבל אם אני צריכה לרגע להשוות את שיטת החשיבה, אז כששואלים גבר שאלה מסוימת, התשובה שלו תהיה בסגנון חיפוש גוגל. הוא ישלוף מהמגירה את כל המידע שהוא יודע באותו הנושא. וכששואלים אישה מה היא חושבת בנושא מסוים, אז אנחנו נקבל תשובה של צ'אט GPT. זאת אומרת, אין לי מושג מה עבר בדרך בין המידע שהזנתי לבין התשובה שקיבלתי, אבל זה נשמע מאוד מרשים ויש בזה היגיון, ויש גם סיכוי מאוד גדול שזה נכון. אז אני מתייחסת רק לעובדה שאיך עובד הכלי הצ'אט GPT, ולא לעובדה שהוא שקרן פתולוגי, כי אנחנו מאוד לא טובות בזה. אז אנחנו נשמח לעמוד לשירותכם, ואני מאוד מאוד שמחה כבר על הפניות של האנשים כאן לקחת חלק במחקר ובמכון, ואני מאמינה שעוד דרכנו ייפגשו בהמשך. בהזדמנות זו אני כבר יזמין לאירוע הבא שיערך במאי, כל מי שירשם גם יקבל הזמנה מסודרת, ואני מקווה לראות את כולכם, אז זה הזמן לסרוק צ'יק צ'ק לפני שזורקים אותי מהבמה, כי אנחנו באיחור מאוד משמעותי.